ספרים ורבותי ספרים, עם ציפי גולדגרוס, רק בגלי צה"ל. גלי צה"ל אונליין, שומעים, רואים, קוראים, מתחברים, ועכשיו מתכנסים, שומעים אישיים של אנשי גלי צה"ל, glz.co.il, למשרס ברדיו. גלי צה"ל השעה 5, כאן מאורי הירש עם מה שקורה עכשיו. נציגים איראניים ייפגשו בחודש הבא עם נציגי הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית כדי להמשיך את השיחות בנושא הגרעין. בשעות האחרונות הסתיים סבב שיחות ראשון מאז בחירתו של הנשיא החדש רוחני, ובסוכנות אמרו שהשיחות מועילות, אך סרבו למסור פרטים נוספים. השליח האיראני הודיע כי מטרתם היא להגיע להסכם בהקדם האפשרי. בסוריה לפחות 30 הרוגים בהתפוצצות מכונית תופת סמוך למסגד מצפון לבירה דמשק. פעילי זכויות אדם באזור סיפרו לסוכנות הידיעות AP שהפצצה הופעלה עם צאת המתפללים מהמסגד וגרמה גם לפציעתם של עשרות בני אדם. בתוך כך שר החוץ הצרפתי לורן פביוס אמר היום כי הוא מקווה שחברות מועצת הביטחון של האו"ם יקבעו בערב תאריך לוועידת שלום בז'נבה שמטרתה לשים סוף למלחמת האזרחים בסוריה. במקביל, סוכנות הידיעות רויטרס מדווחת שפקחים בינלאומיים צפויים להגיע לדמשק כבר בשבוע הבא כדי להתחיל בהליך השמדת הנשק הכימי של משטר אסד. אזרח ישראלי נפצע קל מאבנים שהושלחו אל עבר רכבו סמוך לכפר נעליל שבאזור רמאללה, ובכפר בית עומר סמוך לבית לחם נפצע קל חייל צה"ל גם הוא מפגיעת אבן. הוא פונה לקבלת טיפול רפואי בבית החולים תל השומר. בתום יום של עימותים בין פלסטינים למשטרה בירושלים נעצרו 12 מפגינים, עשרות פלסטינים התעמתו עם כוחות הביטחון בהפרות סדר באזור העיר העתיקה ובשכונות עיסאוויה וראס אל עמוד במזרח העיר. כתבנו בבירה יותם ברגר מציין כי המשטרה נערכה בכוחות גדולים באזור האגן הקדוש בשל חשש מהפגנות אלימות. אלה זמני כניסת השבת, פרשת בראשית, בירושלים ב-5:54, בתל אביב ב-6:09, בחיפה ב-6 ובבאר שבע תיכנס השבת ב-6:11, ואלה הם זמני צאת השבת, בירושלים ב-7:05, בתל אביב ובחיפה ב-7:06, ובבאר שבע תצא השבת ב-7:07. התחזית לסוף השבוע ירידה קלה בטמפרטורות, מחר סיכוי לטפטוף בצפון. שבת שלום. אלה החדשות שעורך עידו בן בג'י.